סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. מאז שהחלה הלחימה בדרום, יוצא בכל יום שישי בבוקר אוטובוס עם פעילות ופעילים למסע בין ישראל לעזה. המטרה המוצהרת לקדם עקרונות של סובלנות, הבנה ואי אלימות, לראות מה שהתקשורת מנסה להסתיר מאיתנו, את פרצופו האמיתי של האויב. בשעות בוקר הם נפגשים למשימה הראשונה, קישוט האוטובוס בפרחים. משם הם נוסעים לבקר פצועים עזתיים, חיילים, מקיימים שיחות עם הורים שכולים, מעבירים ציוד הומניטרי לתושבי עזה ומשוחחים עם תושבי שדרות ועוטף עזה. באוטובוס השלום יש את כל מה שנדיר היה למצוא בחברה הישראלית בימים אלו. סובלנות, הקשבה, חמלה ורצון לקיים שיח. כנראה לא סתם נפקדו ממנו הישראלים. אוטובוס השלום, הכתבה המרכזית. עוד קיץ חם במזרח התיכון. אנשים רעים מהצד האחר חטפו שלושה תלמידי ישיבה וירו בהם למוות מטווח אפס. מהצד הזה שלנו, אנשים יראי שמיים ורעים לא פחות, חטפו נער פלסטיני כחוש ושרפו אותו למוות בעודו בחיים. משפל המדרגה הזה, הדברים רק הלכו והידרדרו. יום שישי, גן הפעמון בירושלים. בין מנוסה לממד לתביעה בים המלל הפטריוטי המתלהם והתמונות הקשות בטלוויזיה, התבקשתי לתעד אוטובוס של שלום שיצא מכאן לרחבי הארץ ויפיץ מסר של שלום, פיוס ואחווה. כאילו שנות ה-60 עוד כאן, וציניות היא סתם עוד מילה במילון. לא יכולתי להרשות לעצמי לפספס מסע הזוי שכזה, שיציל אותי, ולו לרגע, ממציאות אלימה שאין בה פתרון. I'm happy to announce that who didn't listen to the news, we have 72 hours of ceasefire. Please applause to this. בשלב הזה, הכל נראה לי כמו טיול מאורגן של תיירים לארץ המופצצת. מעין נישה חדשה לאזרח העדכני והמעורב של הכפר הגלובלי. כאן לא יהיו גמלים מעץ זית, לא צילום קבוצתי על רקע העיר העתיקה, וגם לא שירת הווה נגילה המתפרצת למרגלות המצדה. תחנתנו הראשונה, ביקור פצועים מעזה בבית החולים אוגוסטה ויקטוריה שבירושלים המזרחית. בניגוד לתמונות הזוועה מבית החולים שיפה שבעזה, כאן הכל בוהק בניקיונו ודומם בשמימונו. Our hospital, we might not deal with injured people, but we deal with all cancer patients from Gaza. The war is never good. She is not only injured, she lost two kids and another relative, and she lost her house and other things. Ibrahim, okay, who is, can we go to Makassit again afterwards, because now we have only one patient. לא חצינו שום גבול מדיני. מעבר הגבול הפיזי הוא של כמה מטרים בודדים, אבל הרגשה היא שנחתנו על פלנטה זרה. למרות שהמסדרונות, להוציא כמה כתובות בערבית, נראים בדיוק כמו בית החולים קפלן או אסף הרופא. עכשיו צריך להשאיר מבט אל עיניה של ילדה פצועה. מזל שיש לי מצלמה להסתתר מאחוריה. בשלב מסוים, המצלמה כבר לא יכולה לעבוד מסתור, והמציאות מכה בי בכל כוחה. If there's a Jew here, I tell her yes. She say they want to you to talk to the leaders
of your country, why they have to kill the children? They don't care their home being destroyed, but they want to live in peace. מאחורי ההתארגנות הזאת עומד ויטלי מרקוב, עולה חדש מאוסטריה וסטודנט להיסטוריה באוניברסיטה העברית. בפעם הראשונה שויטלי ניסה להגר לכאן, הוא פגש פנים אל פנים את סבבי האלימות, הדם והייאוש, הוא נס חזרה אל הרי האלפים המושלגים וקרי הדשא המוריקים של ארץ מולדתו. עכשיו, הוא שב אלינו נחוש מתמיד לנסות ולשנות ולו במקצת את המציאות באזורנו. What we did for them? What our children did for them when they destroyed? They are being fasting, and 10 minutes they waiting for to eat. The missile coming into them home and destroy them home. They will fight. If they fight, they have to fight soldier to soldier. Not to kill children. No water, no electricity. No food. We want to live. We want to live like the other nation. אז ככה זה היום. מה שלא מצולם לא קיים. לא רק אני אוחז מצלמה. חצי מהקבוצה הם על תקן של מתעדים עבור המדיות השונות. אני פחות או יותר הישראלי האותנטי היחידי כאן. לאן נעלמו כולם? I was here with my film partner making a completely different film, but once we saw the news, we knew that everything was going to be changing very fast. So now I'm working on my own for a project about racism in Jerusalem, not just between Israelis and Palestinians, but also the Israeli right and the Israeli left. A lot of the people have a lot of hate right now. I want to focus on the good people are doing, because in America, the media that we get is a lot of politics, war, bombs, a lot of stuff that makes people feel very badly about the region, and I want to shed a more positive light on what people do to improve the region. בכניסה לתל אביב, אנחנו מתבשרים שהפסקת האש הופרה, והאופוריה והתקווה שליוו אותנו בתחילת הדרך התפוגגה אל תוך החום והלחות של השפלה. אם לא נדבר, זה לא ייגמר. המובן מאליו שלא נאמר עד שקמו הורים שכולים, יהודים וערבים, שהחליטו שבמקום לשקוע במעגל הדם והנקמה האינסופיים, יש לקרוא לדיאלוג בין העמים. הדבר הזה שאתם עושים כאן הוא דבר יוצא מן הכלל ויחיד במינו ואין כמוהו בעולם כולו. אחד הדברים הכי חשובים שנעשים כאן היום בניסיון ליצור דיאלוג עם האחר. Hello, my name is Anwar. I'm connected to this country also because my father is Syrian. Well, since I was a child, this country has been a big topic in my family with whatever. I always had the feeling when I was a child, I was brought up to see Israel as an enemy. And when I met my first Israeli, the picture started changing. אם אנחנו שאיבדנו את היקרים לנו בסכסוך, אם אנחנו יכולים לשבת ולדבר, כל אחד יכול לעשות את זה. רוני איבד את בנו אמיר בפיגוע שהיה בצומת בית ליד בשנת 1985, בו נהרגו 21 חיילים. פתאום אתה בעולם אחר, עולם שמי שלא נמצא בו, אי אפשר לתאר לו אותו. תמיד שהייתי הולך בהר הרצל, כשהבן שלי קבור, תמיד הייתי מסתכל על המקום הריק, והייתי אומר, מי הנאיבי הזה שלא יודע שיש לו פה מקום מוכן? רק הדבר אחד לא לקחתי בחשבון, שהנאיבי הזה זה יהיה אני. בשנת 2000, בנו השני של רוני, אלעד, שם קץ לחייו לאחר שחברו הטוב נהרג בפיגוע ברצועת עזה. It's more difficult to convince you that killing is okay because you lost your own children. And I think it's you who gonna find for us maybe one day a solution out of your sorrow, out of sorrow of millions of people who are suffering at the moment on both sides. התחנה הבאה תל השומר. המטרה, לפקוד חיילים שנפצעו בקרבות בעזה. הביקור לא מתואם, אבל זה לא מה שירפה את ידיו של ויטלי. המטרה הופכת לבלתי אפשרית כשמסתבר שעמדת המודיעין נכבשה על ידי חסידי חב"ד חמושים בתפילין. חיילים?
התברברות בין קומות, מעליות ומסדרונות נפסקת כשמגיעה הידיעה שנחטף חייל. ויום שהתחיל בהפסקת אש הופך במהרה ליום המתוח והמדמם ביותר במערכה כולה. Nomeka, what we need to know now is if you think it's secure for us to come to Sderot at the moment. I think that what we're doing is important, but the actual action of going to Sderot and laying down flowers is primarily symbolic. This is what I think. Whoever wants to come right now, feel yourself blessed because you're doing, in my opinion, yeah, you're doing a peace job, and even in a time of war, the peace job is more needed. I cannot take responsibility for anyone who would like to come at this difficult time to Sderot, but everyone needs to make a decision for you. That symbolism is beautiful and lovely, and I also think that, like, really experiencing what it's like for people who live in Sderot is important. I just don't know if going to the most contested place, just courting danger, for the sake of what? I don't know that going there justifies this cost. לא כולם מוכנים להמשיך, והאמת היא, מי יכול להאשים אותם? I hope to see you all soon. לידי מתיישב חאג' איברהים, המדריך שלנו למסע הזה הוא פעיל שלום ותיק. יש סיכוי איתם שיהיה שלום כאן? לא. אני הייתי ברוב העולם, ולקחתי שלט על הגוף שלי, רשום עליו, המלחמה היא לא תשובה. הבעיה שלנו לא בין ערבים ויהודים, הסבל שלנו, הרעל הזה הנשק. הבעיה שלנו נשק, וכל זה באמת איך לפתור את הבעיה הזאת, אני לא יודע. עוד רגע אנחנו בסדרות. בפעם הקודמת שהאוטובוס המותר בפרחים וכרזות, בעברית, אנגלית וערבית, הגיע לכאן, זה כמעט ונגמר בלינץ'. זאת הפעם השלישית שאוטובוס השלום מגיע לסדרות. יש כאן קול אחר שהם רוצים לשמוע, קול רהוט וברור, שאינו נשמע משום מה בתקשורת הישראלית. After 6-7 years of ongoing conflict, we were very down in Sderot and the region, and we decided to discuss our feelings towards the situation here, and we realized that all of us, we don't believe anymore that the military force will solve any problems in this area, and we decided to raise another voice from this region. 6.5 years ago, we started to talk with people from Gaza. Maybe the deeper goal was to make the invisible visible, because the Palestinians, for the majority of Israeli society, for many years, I think, are just invisible. We speak to them almost every day. What's going on here is a catastrophe. What we experienced here in Sderot with people from the bus two weeks ago, it was quite a traumatic event for all of us. I don't want you and not the Arabs. I don't want you. One of the most important words that were in the words that were in us was the word אנשים הרגישו שזה סוג של הפגנת מחאה נגדם, ולא כמו שבאמת האוטובוס רצה להיות, הפגנת תמיכה בכל מי שסובל מהמלחמה באזור הזה. המלחמה הזאת יש בה פוטנציאל לגרום להרבה אנשים לחשוב אחרת. Especially after the second intifada, 2000, we built not just a wall, a physical wall, security wall between both sides. It became a metaphor wall, it's emotional wall, consumed with so much hatred and hostility and fear of both sides. אנשים בסדרות שעבדו עם פלסטינים מעזה ושהלכו לשווקים לקנות בעזה, והעזתים שבאו לכאן, הם יודעים שאפשר לחיות בשלום. I'm very grateful to be down here. I many times ask myself, is it worth going down here? But we cannot be like tourists coming down. I think if we really can emphasize what is happening with the children there, with the families, with the soldiers here, so I hope this liberation we can go step by step, and thank you very much.
הפרחים הדבוקים לחלון כבר קמלו, אבל הפגישה האחרונה נטעה בלב כולנו את האמונה שאולי יש לנו תקווה. דקה דומיה לזכר קורבנות האלימות באזורנו. בתחילה הייתה כוונה לערוך טקס סמלי קצר במעבר ארז, אבל עקב הנסיבות, עץ חרוב מאובק בין סדרות ליד מרדכי התנדב למלא את החסר. במקום שהם באו ממנו, ישראל היא מילת גנאי, ועכשיו הם כאן, מנסים לתרום את תרומתם הצנועה ולחוות את מה שהדעת לא יכולה לתפוס והגוף מסרב להאמין. אני מביט באנשים היפים האלה ולא יכול שלא לאהוב אותם. הם עדיין מאמינים, מאמינים בטוב. הטוב הזה ודאי נמצא אצל כל אחת מאיתנו. אולי פשוט צריך למצוא אותו מחדש. מדי פעם, ובמיוחד בזמנים קשים, עולה שאלה לחלל האוויר בסגנון מה היה אומר פרופסור ישעיהו ליבוביץ' על. מאז שנפטר ב-1994, דרשו פעילי שמאל לקרוא על שמו רחוב. דרישה זו נתקלה בהתנגדות קבועה מימין, אך לפני שנה התקבלה החלטה בעיריית ירושלים לקרוא רחוב על שמו. בימים האחרונים הוצב השלט ותחת שמו נכתב מגדולי הוגי הדעות היהודיים במאה ה-20. ליבוביץ' היה עורך האנציקלופדיה העברית ופרופסור לכימיה, נודע כמבקר חריף של ממשלות ישראל וזכה לכינוי נביא הזעם של החברה הישראלית ואף קרא לסרבנות להתגייס לצבא. אחת מהתבטאויותיו המפורסמות היא כי בישראל יש יהודו נאצים. רחוב ישעיהו ליבוביץ' נמצא ליד שער הכניסה לאוניברסיטה העברית בגבעת רם. טקס קריאת הרחוב על שמו יערך ב-24 בחודש במעמד המשפחה ואישי ציבור. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.